אז כמה? לא, אין, למה? אין כל... הכל. בעצם כל מטר זה טון, מה? ברור. כל מטר זה טון? מיליון טון. תקרא כל מטר זה טון. נו, והרצפה? לפי איך אתה יודע את זה, אבל מה אתה... היית כל הנדסאי? קוב זה טון, מה? אל תדאג לו. כל קוב זה טון? אז כמה טון יש פה? יש פה כמה אלפים, הרבה אלפים. כמה? 5,000 טון? יותר, נכון. אז כמה? אז תגיד, זרוק, מה? ככה משאית 40 טון, אתה יודע מה אז זה? זרוק, מה? כמה טון? 3,000 טון? יותר. 10,000 טון? 5 טון. לא, אומר לך כמה אלפי טון. אתה מתעתע בו. אז כמה, מה? מאות אלפי. 100,000 טון? לא, יותר. מיליון טון. כמה אתה אומר אתה? אתה, כמה אתה? בערך, מאיפה הוא... זרוק בערך, מה? כמה שאתה חושב הביאו לפה. אני חושב 100,000. תסתכל עליו, אלי אבזוז, אתה מסתיר לו, הוא מחשב. הוא מחשב, מתחשב. כמה הבניין הזה שוקל? סלקום כמה שוקל? וכמה גרמים. כמה? גרמים. זה פלסטיק. יש לך? איי לה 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 דימרה נה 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 נה. אמרו לי עמי משהו, זה מספר סיפורים. עמי, אתה לא מכבד. הנה, עמי והסיפורים. עכשיו זה לא עמי סטייל, זה עמי בדיחות. כזה ש... אה? זה עם האוטו, זה... איך קוראים לו? מי? איזה אוטו? טנדר. טנדר? איזה טנדר, עמי? אתה בחור נחמד, אני מכיר, אני לא יודע לך, משהו מוכר לי לך. בי? אני? אבל אם אתם חושבים משהו לא טוב, על מי נחשוב משהו לא טוב? לא, אם אתם חושבים על משהו לא טוב, אני יכול ללכת איתכם איפה שאתם רוצים. לא, חס. מה, לאן? אנחנו אוהבים אותך. מה? לא, אנחנו אוהבים אותך, מה זה? לא, אומר אם אנחנו חושבים משהו לא טוב, יכול לקחת אותנו להרבה מקומות. אתה יכול לקחת אותנו? איך, מה יש לו? אז לא תבין, אני לא מפחד מאף אחד. מה, אם אתה איתנו אנחנו לא מפחדים מאף אחד. תגיד, יש פה בית זונות בקריה? אני צריך לדעת. למה איפה הם? יש פה? אתה יודע איפה? אני נזיר, אמרתי לך. נזיר, מה? יש פה אתה בית- בתול? אף פעם לא זיינת? זיינתי, טונה ממך זיינתי. אני יודע. כמו הבניין, לא, כמו הבניין. שהיינו צעירים, מספיק. ולמה אתה לא נשוי, עמי? למה שאני נזור? אין מה? לי סיבה להתחבר לעולם הזה. למה? עם לבנה היית? מכיר את כולם, אני פשוט... אין לי סיבה, אני יכול לזיין כל יום אם אני רוצה, כל רגע. גם את לבנה? אגב, היא בחורה המסכנה הזאת, ואת האוניה? מכיר את האוניה? אני מכיר את כולם, אני פשוט אומר אתה לך מכיר דבר את אחד. בר את רפאלי? פאולינה אתה מכיר? בר רפאלי אתה מכיר את פאולינה? כולם, מה זה? את כולם? כולם. מכיר את מורדוך. מלך. זה מניאק? את בר הוא רפאלי. כל היום מקדם. לא אמרתי מעניין. אז מה אמרת? לא אמרתי בהחלטה, זה מה לי ולהם. לא, הוא גר אצלי בשכונה, הוא מקלל אותי כל היום. אני... דבר עם עמי, הוא יטפל לך אמר בסיפור. לי, עמי משהו, עמי. לא יודע. אין לי כלום. למה רבת איתו? אני רבתי, אני מה אתה מדבר. מה עם הוא בר אמר רפאלי? שהוא קילל אותך, מה עמי. עם בר רפאלי, עמי? מישהו יכול לדבר איתי בפנים? אף אחד. מורדוך אמר שהוא יכול, מה? אני פירקתי אנשים בזמנים שלי 2 מטר פירקתי אותם לבית. מורדוך אמר, הוא אמר לי, תשמע, תביא את עמי, אני מפרק אותו. לא אגיד לך אה? לא אגיד לך דבר כזה. טוב, תשמע.